שלום, קוראים לי משה עדד מקדומים, וזו השנה השביעית שאני משתתף במחנה שחקן אמיתי. את שחקן אמיתי אנחנו מכירים מאז שהוא קם. גדלנו יחד וזה תמיד בית חם שכיף לחזור אליו, שנה אחרי שנה. אני מכירה את השחקן אמיתי מאז שנולדתי. קראו לי הקמע של המחנה כי ביליתי שם הרבה. צוות שמלא באכפתיות, שתמיד מתחשב בכל צורך, גם באמצע הלילה, תמיד קשוב. כדורסל אין ספק שזו תרומה אדירה, כי בניגוד לכל שנה, שאז האימונים מכוונים בעיקר למשחקים, במחנה זה כדורסל פרופר, קידום אישי, ירידה לפרטים ושיפור נטו. לא מיליון דברים, שאז תפסת מרובה לא תפסת, אלא דברים משמעותיים שלוקחים להמשך הדרך. עידן, עודד, אבישי, דרור, רובן ומרב וכל אנשי הצוות, כולם קודם כל אנשים ולא פחות אנשי מקצוע מצוינים, שאוהבים מאוד ילדים, שאוהבים לתת, שמחוברים לערכים, עם הרבה חשיבה וגישה מיוחדת. ומעבר להכל זה פשוט כיף ענק. כיף להגיע, כיף להיות, כיף לפגוש ילדים מכל הארץ, שפתאום אחר כך פוגשים אותם בליגה. ילדים שהופכים לחברים לכל החיים. ילדים מרקע שונה, שאת כולם מחבר הכדורסל. זה שבוע אינטנסיבי, שמרגיש כמו חודש, כי הוא מלא בתוכן, עם כל מיני אספקטים של כדורסל, שמשפרים אותך בפן האישי ובפן הקבוצתי, והופכים אותך לשחקן טוב יותר משהיית לפני שבאת למחנה. גם לנו בתור אחיות, תמיד כיף לבוא ולהרגיש חלק מהמשפחה. תמיד קיבלו אותנו בשמחה. להיות חלק משחקן אמיתי זו גאווה אמיתית.